דקות וחודרות כל מסך כמו יהלום, אז למה עיניה עכשיו בצבע אדום? אומרים שאין גבול לשמחה ולמקום, גם לא צבע אדום. אז למה עיניה תמיד בצבע אדום? למה כמה היא שמחה וכמה טוב לה שזה לא אתה? אז למה עיניה תמיד בצבע אדום? למה כמה היא שמחה וכמה טוב לה שזה לא אתה?